מיני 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 מיני. טוב. תודי. שאל. מיני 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 מיני. שאל. עיפרון יש לה. יש לי טוש גם, לא שגרתי. למה יש לך כל כך הרבה עפרונות? כי מישהי רצה שאני אעזור ללמד איך לעשות גרפיטי, אז אמרתי שאני אביא את הדברים שלי. ורגיל, תשי. תראי לי. תסתכלי עליי. סבבה? רגע, אני חושבת שחברה שלי פה בחוץ. מה יש לך? לא, מה? תירוצים. בא לי לשתות. אני רוצה נסחי. נסחי. אני אוהבת יביא. זה משהו שלי ושלי. איפה הגיל? תפתחי את הפה. לא, בסדר, צריך לחכות את זה קצת. אל תדאגי. הכי חזק. זהו, יש לך. זהו, לא טוב. רגע, תגידו לי ש5 דקות עובר. אפשר לצאת להרחיץ אנשים? לא, אסור ככה כי זה יתקן. אסור? אוקיי. ככה ותסגרי את הפה על זה. אפשר לצאת להרחיץ אנשים? אני יוצאת החוצה? שנייה. אוקיי, איפה כל הגילים? אני לא יכולה להגיד. אני יודעת איך לעשות.